מרגיש כאילו כמו המורד. לא יודע, רחוק מאלו, אתה רואה את כל העיר וכל הכסף וכל הזה. אני גר בפשטות, לא מחפש את כל הראש שיש לו. זה בדיוק מרכז תל אביב. ובכל זאת, מקום שלא התקטע מאז קום המדינה. ופה אתה גר? לא, אני לא גר פה. אני פה עוסק במחזור של בקבוקים. מה, ספרו לך על הבחור הזה, או לא? שהבחור הזה היה אחד מהציירים גדולים בברית המועצות. הנה, יושב מולך, שיקור, הומלס. אני מתקדם, תמיד. בפתח הבא! אלא פנה, פנה, הם באים בבוקר. מה אני אראה פה? זה כלב? צא החוץ, צא החוץ, לא? אני אצא, שאני אמצא. יש שתי כוחות בעולם הזה, כן? אחד כוח סדר, והכוח הגדול זה כוח הכאוס, מה שנקרא כוח אנטרופי. אבל זה מה שמזיז את העולם. אלא, תזיז את הפנים, מה זה הפנים מול השם? עכשיו מנסים לבדוק אם ההפחדה שלהם עובדת או לא. כמה הפוך הם מוכנים ללכת? שטח יקר, יכולים לראות. עם זה אנחנו נלך למלחמה. יכולת כלכלית אצלי אף פעם לא הייתה הגורם הדומיננטי שבתחום ההתעניינות שלי ובתחומי ההשפעה שלי. מה יש פה? אתר זבל? אתה לא רואה מקום איפה אני גר? אני בונה ספינה ללכת לים.